חברים, כל מי שהתגעגע לקול של הרוקט, אני פה בהדלקת בכורה של התנור של אלונה בהררית, ונורא מרגש אותי לראות את הדבר הזה. יש בדגם הזה משהו פשוט מופלא, לראות את האש יורדת כלפי מטה במקום לעלות כלפי מעלה. נשאבת בכזאת עוצמה פנימה ומייצרת המון המון חום. אני עומד כאן עכשיו, פשוט חם לי. פשוט יפהפה, נהר של אש, וזה עובד על זרדים, זה עובד על שאריות. זה פשוט יכול לחמם את כל הספסל הזה, כל הספסל הזה, כל המרבץ הזה יהיה חם, פשוט כי מזינים את התבערה הזה בשאריות. ובחוץ לא יהיה עשן, זה תנור שפשוט לא יפריע לשכנים. אני כבר 5 שנים רואה את הדבר הזה עובד ועדיין נפעם.